מטרת הטיפול בעיניי היא לאפשר למערכת יחסים לייצר תיקון, בחירה מחדש ותקווה בחייהם של בני אדם שבאים לטיפול. בעיניי מתמקד בזה שבני אדם משחזרים שוב ושוב ושוב את טראומות חייהם ואת עברם הפצוע. ובאיזושהי צורה זה משפיע כל כך חזק על מערכות היחסים שלהם. היחסים שלהם עם עצמם, היחסים שלהם עם הזולת, מערכות היחסים הזוגיות והמשפחתיות, ולמי שיש אלוהים, גם מערכת היחסים שלו עם הקדוש ברוך הוא, משהו שם פצוע, ובאיזושהי צורה מפריע לאדם לפתוח לעצמו איזושהי דרך חדשה לשינוי. היכולת של האדם לייצר איזון על ידי זה שהוא משוחח עם כל מיני חלקים בתוכו. הנעלבת שבי, משוחחת עם זאת שיודעת להרגיע אותי. העוצמתית שבי, האש הזה שבי, יכולה לשוחח עם מה שמבקש עכשיו להתקרקע. גם החלקים הפנימיים שלי נמצאים באיזשהו שיח, וגם מערכות היחסים שלי. אין בהם משהו שנוטה להקצנה. כשאני אומרת איזון, אני מתכוונת שהאדם יכול לייצר איזשהו איזון במערכת היחסים שבינו לבינו ובינו ובין האחרים. משהו שקורה באמצעות איזשהו שיח, איזשהו דיאלוג. ככל שיש יותר דיאלוג, יש יותר תנועה. וככל שיש יותר תנועה, יש יותר חוויה של בריאות נפשית. כשאני אומרת טיפול פסיכולוגי, אנחנו מתכוונים בעיקר לסכסוך. בני אדם מסוכסכים האחד עם השני, ומסוכסכים בתוך עצמם. החוויה היא של קונפליקט. כשאני מדברת על רוחניות, יש איזושהי תחושה שיש בתוכנו משהו שמייצר שלום, שהוא אחד, הוא לא מסוכסך. וזה איזושהי ידיעה שעוברת באינטואיציה, והיא כן מסרים שגם הגוף וגם הנפש מקבלים, השאלה אם אנחנו יודעים להקשיב לזה. רוחניות יהודית זה הידיעה הזאת שיש לאדם אור פנימי, והאור שלו שואף להתגלות. וחלק גדול מהכאב של האדם הוא לא רק הקונפליקטים שיש בינו ובין עצמו ובינו ובין העולם, ואיך פותרים את זה, אלא שיש בו אור ששואף להתגלות. ותכלית ההתגלות זה להיטיב. אנחנו בני אדם שרוצים להשפיע. הרוחניות היהודית אומרת, יש בתוכנו נשמה, היא רוצה להישמע. ואנחנו צריכים לעשות לה מקום, כי יש לה מה להגיד, והיא יכולה להשפיע טוב על העולם. לא רק לגדל אותי מבחינה פסיכולוגית, אלא להשפיע טוב על העולם הזה. אני קודם כל חושבת שזה להיפגש, ולאפשר לי כמטפלת לפגוש את הנקודה שבה האדם נמצא באותו רגע בהווה. הנקודה של הכאב, או רגעים של כוח, רגעים של שמחה, מקומות של חסר, עצבות גדולה. פשוט ללמוד להיות עם אנשים בדיוק בנקודה שבה הם נמצאים, בלי לרצות להזיז אותם משם מאוד מאוד מהר. והדבר הנוסף זה לייצר כל מה שאפשר לעשות בתוך המרחב הטיפולי, כדי שתהיה תקווה. אחד המשפטים המרגשים שאני מכירה זה, אמרץ לבך, שוב למקום. כלומר, אם משהו בך מתרוצץ, משהו בך בפרדוקס, באי נחת, באיזושהי סערה נפשית, זה מאוד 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 אנושי להיות במקום הזה. אמרץ ליבך, שובי למקום. זאת אומרת, תחזרי למקום שבו את תמצאי איזושהי תובנה, איזשהו רוגע, איזשהו רגע שמשם תבוא איזושהי תשובה. מטופלת שלי, אישה צעירה, בת 35, שלא נשואה. היא מגיעה לטיפול, ובמשך שנה שלמה אנחנו נמצאות בתוך העצבות הגדולה שבה היא נמצאת. ייאוש מאוד גדול, תחושה שהיא לא תצליח לצאת מהמקום הזה. גם כי אין היכרויות, וגם כי היא לא מבינה מה קורה שם. עם הזמן, אנחנו עושים מה שעושים בטיפול פסיכולוגי. אנחנו מחפשים את האשמים. יותר נכון, את האחראים, אבל אנחנו מחפשים לראות איפה בחלקים של הילדות, בגיל ההתבגרות, ואחר כך במערכות יחסים עם גברים, איפה יש שם איזשהו פצע, איזשהו כאב, שלא מצליח להמריא מעבר לנקודה של היכרות נחמדה. אחרי שנה וחצי, אני מסתכלת עליה, ואני אומרת לה שאני חושבת שאת הטיפול הפסיכולוגי אנחנו סיימנו. עכשיו ברשותה, אם היא מוכנה, אנחנו נתחיל טיפול חדש.
ולטיפול קוראים נשים את אלוהים על הכיסא, ונשאל אותו כמה שאלות. היא באה מהעולם הדתי, ובאיזושהי צורה היא מנותקת מהחיבור הזה למקורות שמהם היא צמחה. ושם יש איזשהו שבר. מהרגע שהתחלנו לדבר על הקדוש ברוך הוא, ועל השבר שלה כאישה מול הקדוש ברוך הוא, שנתפס אולי כגבר, באיזשהו מקום נפתחו החסימות, אבל יותר מזה, התחלנו להתפלל בסוף כל פגישה ביחד. מתוך הכאב, אז התפללנו על הכאב, מתוך משאלת הלב, אז התפללנו על משאלת הלב. הפאנצ'ליין היה שהחלטנו ללכת יחד לתפילה אצל איזשהו צדיק ששתינו מכירות. הלכנו ביחד. אני התפללתי את התפילה שלי, והיא התפללה את התפילה שלה. חזרנו יחד כל הדרך, ודיברנו על מה היה כאן, וכמה זה מוזר שטיפול פסיכולוגי מערבב משהו רוחני, כמו שיחה עם אלוהים, כמו תפילה. באיזושהי צורה, אחרי שהצלחנו להיפטר מהמבוכה, פחות או יותר, המשכנו להיפגש, ואחרי חודש ימים היא פגשה את האיש שהפך להיות הבן זוג שלה. היום היא נשואה עם 3 ילדים.